שמי איילת, אני מנהלת את בית שולחן עגול בבאר שבע, מרכז קהילתי, פועל 5 ימים בשבוע למען הילדים בעיר באר שבע. בזכות שולחן עגול 5, הילדים מגיעים, מקבלים חוגי יצירה, ספורט, ג'ודו, ריקוד, מחשבים, חוג חמר, חוג תכשיטנות, הכל בחינם. בשום מקום בארץ אין דבר כזה, ובזכות שולחן עגול 5 זה קיים. מעבר לפעילות השנתית ולתרומה האדירה, שולחן עגול תורם לנו גם פעילויות כמו נסיעה לחרמון, ימי כיף, סדנאות, מסיבות ועוד הרבה דברים מעבר לתקציב השנתי. התרומה היא אדירה, וכל ילד מקבל הרבה סיפוק שהוא מגיע לכאן. ובזכותכם שהגעתם לערב נפלא הזה, אנחנו מודים לכם מקרב לב על התרומה האדירה למען רווחת ילדים בבאר שבע. תודה. בזכות פרויקט מוחות מוזיקליים, הילדים נחשפים לעולם חדש שלא היה באפשרותם להיחשף אלמלא הפרויקט הזה. ילדים לומדים מהעשרה מוזיקלית, האזנה למוזיקה, מקבלים שיעורי נגינה, כל ילד לומד על כלי, הם לומדים גם לנגן בהרכב. יש כאן עוד מיומנויות חדשות שנרכשות ומשתפרות כמו קשרים חברתיים, הדדיות, יכולת להקשיב אחד לשני, יכולת לעבוד בקבוצה. השיתוף פעולה עם שולחן עגול 5 הוא מאוד מבורך מבחינתנו. שולחן עגול 5 אפשרו לנו בתרומתם בשנה האחרונה לרכוש כמות מכובדת של כלי נגינה ולאפשר ליותר ילדים לקחת חלק בפרויקט ולאפשר לנו מגוון רחב ומגוון יותר של כלי נגינה. שלום, שמי נחום רינצלר, אני מנהל כפר הנוער נווה הדסה, הוא כפר נוער ציוני שמכיל בקרבו כ-350 בני נוער מכיתה ז' עד י"ב. עננים קטנים של אושר מתגנבים אל חלומך. השולחן העגול מתנדב בנווה הדסה כבר מספר שנים. הוא ליווה אותנו בפרויקטים רבים וחינוכיים. יחד איתו הגענו לחרמון עם בני הנוער וכבשנו אותו, שמנו דגל בפסגה. הוא פיתח את נושא הספורט, פתח אצלנו חדר כושר מפואר. כשכואב אתה בורח. הוא שיפץ לנו את בית התרבות הישן והמוזנח, התקים בו מזגנים, אנחנו מקיימים שם הרצאות, מקיימים מסיבות, ריקודים, חוגים. הילדים שלנו פגשו אנשים שהם מצליחים, שתורמים לקהילה, ולמדו מהם שאפשר להגיע והשמיים הם הגבול. אני מאחל לעצמנו ולשולחן עגול עוד שנים רבות של קשר.